עצור! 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 ג'ימל, פתח את השער. מי שזוז מפה. אתה לא לוקח אותו לכלא. ניר, מותר למש"ק ת"ש לדרוש מהמ"פ. אלישע! תראה מה עשית. שחררת לי את מכלוף השקרן, גרמת לחייל להשתגע, מה עוד? אלישע? ממש מש"קית למופת. אוף, לא רוצה לראות אותך, לא רוצה לשמוע אותך. אז קח אותי איתו לכלא. אלישע? מצטער, אתה לא משאיר לי ברירה. זה מה שהם מלמדים בקורס מש"קיות? היה נחמד אתמול בארוחת ערב דווקא. לא ממש. את יודעת שהכפרים שראינו מקודם לא מחוברים לחשמל ומים? ב-2022, כן? לא אהבתי את הדיבור שלך אתמול בארוחה. שישלחו את העשירים לגולאג, בסוף העניים יאכלו את העשירים. מה זה הדיבור הזה באמצע הארוחה? דיון ואמרתי דעתי. אז זה נשמע לא טוב. למה? בסוף לא משנה. תגיד, דיברת לאחרונה עם ההורים של... טל? לא. טוב, מאז האזכרה. חשבתי להזמין אותם לפסח. אני סוגר. חושב שהם יבואו? לא יודע. חגים זה... קשה. אבל תנסה, אני... טוב, אני ממש חייב לו. כן, יאללה, גם אני. אני אנסה להגיע שבוע הבא, בסדר? אוהב אותך, בן אדם. יאללה, תביא אותי. יאללה. יאללה. לך איפה. יאללה, ביי.